Knesset member Meir Porush, running for Jerusalem in the mayor elections, is confident he has the answers to those Jerusalemites who query his capabilities. At a meeting at his Jerusalem home located in the capital's Rumema neighborhood, religious candidate Knesset member Porush is confident Jerusalem will be a better place under his command. In his eyes, the city's secular residents are not fleeing because of the growing number of Haredi residents living in the city, but because of the highly priced housing. The light rail will only enhance the city's transport system, and he does not intend to change the current status quo that allows restaurants and places of entertainment to remain open on Shabbat. InfoLive TV met with Porush, a man who believes he has all the right answers. שמי מאיר פורוש, חבר כנסת, 12 שנים, וחלק מהזמן הייתי סגן שר הבינוי והשיכון במעמד של שר, כ-5 שנים, היתר הייתי כחבר כנסת, חבר בוועדות מכובדות בכנסת, לפני זה הייתי 13 שנים בעיריית ירושלים, מהם 7.5 שנים סגן ראש עיר, ממונה על תיק שיפור פני העיר, איכות הסביבה, והחינוך החרדי בהמשך. אני דור שביעי בירושלים. אבא של סבא של סבא עלה מרוסיה לבנה לפני קרוב ל-200 שנה. ויש לי כבר ברוך השם נכדים בירושלים. ירושלים היא עיר מעניינת. זה פסיפס של כל סוגי התושבים שיש למדינת ישראל. יש בירושלים ערבים. כמובן שיש גם יהודים. בקרב הערבים יש מוסלמים ונוצרים. בקרב היהודים יש דתיים, דתיים לאומיים, חרדים, חילוניים. כולם יהודים טובים. כל האזרחים הם טובים. ומה שצריך בירושלים זה לראות איך שכולם חיים יחד ולשמור על הדו-קיום. ועל הדו-קיום הזה צריך שיעמוד אדם נבון בראשות העירייה, שיודע לעשות את העבודה נכון. צריך להבין כך, את רוב הכסף לפרויקט הזה נותן משרד התרבורה. משרד התרבורה לא נותן כסף בשביל חינוך ולא בשביל תרבות. למרות שהדברים האלו חסרים בירושלים, תרבות וחינוך, ואנשים רוצים שיהיה קצת יותר נקי, ואנשים רוצים שיהיה קצת יותר ביטחון. משרדי ממשלה השונים כל אחד נותן את חלקו. בכל מה שקשור לתחבורה, משרד התרבורה נותן. ומשרד התרבורה נתן 90% מהפרויקט הזה. אני לא נכנס לשאלה אם צריך את זה או לא צריך את זה. אני חושב שצריך. אני יכול לומר שאני בהחלט מבין את התושבים מדוע לוקח כל כך הרבה זמן לעשות את הרכבת הקלה הזו. אבל אין לי ספק שאחרי שרכבת הקלה תנוע בירושלים, המצב ישתפר. אני מאוד בעד שימור. אבל אני גם בעד לעודד יזמים שיבואו ויבנו בירושלים. אני נגד שיבואו ויאמרו שמשקיעים בחוץ לארץ, אסור להם לקנות פה דירות, מכיוון שהם באים לפה לחגים ואחר כך נוסעים לחוץ לארץ. ירושלים נהנית, מרוויחה מזה שבאים וקונים פה דירות. אבל זה רק ביוזמה הפרטית. צריך יותר ויותר לבנות במה ששייך לציבורי. שם אפשר, אם אנחנו נפשיר קרקעות, אם נגרום לכך שיהיה הרבה קרקע לבנייה, מחיר קרקע לדירה ירד. מה שאנחנו רואים שיש רחובות שבהם רכשו יהודים מחוץ לארץ דירות, והם באים פה לחגים או לביקורים ואחר כך הם עוזבים, זה לא על חשבון הזוגות הצעירים, כי מדובר פה בקרקע פרטית, יוזמה פרטית, ויש בהחלט אפשרויות לבנות דירות לזוגות צעירים, אלא מחיר הקרקע הוא יקר. מאוד יפריע לי אם חלילה ירושלים תיזום פנייה שיפסיקו לרכוש פה דירות בירושלים. זה מאוד יפריע לי. שתי נקודות, וחשוב לדעת את זה. בכל המחקרים שעושים מדוע צעירים עוזבים את ירושלים, התשובה שמקבלת יותר מ-40% זה בגלל שהדירות הן יקרות. התשובה השנייה היא מכיוון שאין מקומות תעסוקה. אז למשל, אני אתן לך מחקר שהיה לפני 20 וכמה שנים, ולאורך כל הדרך זה אותו, זה באותה מגמה. 44% עונים בגלל יוקר הדירות הם עוזבים את ירושלים. ו-25% עונים מכיוון שאין מקומות תעסוקה. למשל,
פחות מ3% אמרו שהסיבה הראשונית לעזיבתם את העיר זה בגלל מחסור במקומות בילוי. עיקר הבעיה שעוזבים את ירושלים, ודרך אגב גם חרדים עוזבים, ובאופן הפרופורציונלי חרדים עוזבים יותר מאשר חילונים. עיקר הסיבה שעוזבים זה בגלל הדירות, הסיבה השנייה היא בגלל מחסור במקומות תעסוקה. אני רוצה לומר ולהדגיש את העובדה הזו, מאז שהרב לופליאנסקי היה ראש עיר ב5.5 שנים האחרונות, המטר בין דתיים לחילונים שאף לאפס. תושבי מזרח ירושלים זכאים למלוא השירות שהעירייה נותנת לתושביה. לא יכול להיות מצב כזה שאנחנו מוצאים שכונות בהם אין תכנון בכלל, אין שירותים, לא נותנים ניקיון, לא נותנים תאורה, לא נותנים להם לחיות כמו בני אדם. מה גם שאדם כמוני שסבור שאנחנו צריכים לשמור על שלמותה של ירושלים, וירושלים צריכה להישאר מאוחדת, ואסור לתת אף שכונה מהשכונות הערביות לפלסטינים, בגלל סיבות מדיניות אחרות, אם אנחנו רוצים לשלוט על השכונות האלו, אנחנו חייבים לתת את מלוא השירות. אני גם אומר, אני אומר את זה למרות שאני יודע שהם לא הולכים לבחירות, אני אומר שאנחנו צריכים, כדי שלא תהיה איבה ושנאה בין הפלסטינים ליהודים, אנחנו כמו שלכל התושבים, אולי שם אפילו יותר, צריך להזיע כדי להוכיח שאנחנו מעוניינים לתת להם שירות. נפגוש את הפקידות הבחירה של העירייה, נשתדל לפגוש את עובדי העירייה. המסר הוא ברור, אנחנו הולכים לקדנציה שבו העירייה מתקרבת לתושבים, לתת את הנשמה לתושבים, לתת להם את השירות שהאזרחים זכאים לה. In the upcoming elections, Porosh is running against secular candidate Nir Barkat and Arkady Gaidamak. On November 11th, Jerusalemites will have to decide their city's future.